שלום צופים וצופות יקרים, תודה רבה לכם שהצטרפתם אליי היום לסרטון של פתיחת אריזת ההפתעה של ספיידרמן. היום ביחד איתכם אנחנו נפתח את אריזת ההפתעה ונגלה מהם הקלפים ומהי הדמות שנמצאת בתוך האריזה. לפני מספר ימים פתחתי כאן בערוץ אריזת הפתעה ראשונה של ספיידרמן. את הסרטון הזה אתם תוכלו למצוא בפלייליסט של ספיידרמן שקיים בערוץ. שם קיימים גם סרטונים נוספים יחד עם דמויות של ספיידרמן, כמו למשל הדמות של מיילס מוראלס מהסרט ספיידרמן ממד העכביש. שם תוכלו למצוא סרטון של הדמות של חברת יאנג ריץ' טויז. ועכשיו בואו ונעבור לפתיחה של האריזה. והנה לפניכם שקית ההפתעה של ספיידרמן. אנחנו נגזור עכשיו את החלק העליון של השקית. בואו ונראה מה יוצא מתוך השקית, ויצא לנו דמות של ספיידרמן. זה מאוד מעניין לגלות שיש כאן דמות שונה מהדמות שיצא לנו בשקית ההפתעה הקודמת. בואו ונוציא את כל התכולה של השקית ונראה מה מצורף לדמות הזאת. אז הנה יוצא לנו כאן ספיידרמן, יוצאים לנו כאן קורי עכביש וקלפים. בואו ונציג את כולם כאן בסרטון. אנחנו יכולים לראות את ספיידרמן עם חור מיוחד בצד ימין וקורי עכביש וקלפים. את קורי עכביש אפשר לחבר לספיידרמן באמצעות החור המיוחד ולהוציא אותם. הקלפים הם שלושה במספר והם זהים אחד לשני, יש עליהם את אותה הדמות בכולם. אני מקווה שהיה לכם מעניין לצפות בסרטון של פתיחת אריזת ההפתעה של ספיידרמן. גם הסרטון הזה יצורף לפלייליסט של ספיידרמן שקיים בערוץ, וסרטונים נוספים עם פתיחת אריזות ההפתעה של ספיידרמן, אמונג אס, ברול סטארס ודמויות נוספות כמובן יעלו בהמשך לערוץ של טויז אנד לאבלי אנימלס. אני מודה לכם שהייתם כאן איתי היום בערוץ, ואנחנו נפגש ממש בקרוב. להתראות!